לא קונים לפני שמתייעצים. חייגו כוכבית 3262. הייעוץ חינם. הונדה ג'אז הגיחה לעולם בתחילת שנות ה-2000, והיום נמצא איתנו כאן הדור הרביעי של הדגם. אוהד, זה עדיין הרכב השימושי ביותר בקטגוריה? לגמרי. אבל הפעם לא מדובר רק בשימושיות. אתה יודע כמה מנועים יש כאן? כולל הווישרים? לא, כולל הווישרים. מנועים שמניעים את הגלגלים. 3. כי זו הגרסה היברידית של הונדה ג'אז, מה שכנראה הופך אותה למכונית החסכונית ביותר בקטגוריה. רוצים להישאר מעודכנים? הרשמו לערוץ אוטו ביוטיוב, ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון. נגיד לא וואו, מראה זה לא הצעד החזק פה. זה לא היה צעד חזק בשום דור של ג'אז, זה הפחות היופי ויותר האופי. כן, זה כמו שאלתי איך היא נראית, ואמרו לי שהיא חכמה. אבל זה גם נראה יותר מיני מסופר מיני. היא מאוד קטנה, אבל קלוט את זה, באיזה עוד סופר מיני אתה יכול לעשות את הדבר הזה. בעמידה, הבנתי. בקיצור, היא אולי נראית סטנדרטית, אבל היא ממש לא. עכשיו, קראת העיצוב מעניין פה, יפני. תגדיר יפני. יפני אומר שאיפה שאתה נוגע ומה שאתה רואה, יש חומר טוב, נוח, נעים. מצד שני, מקומות שאתה פחות מגיע אליהם או פחות רואה, נוקשה. אבל אתה אמרת שהרכב הוא מאוד שימושי. בגדול אנחנו נחלק את זה לארבעה דברים. הראשון, המרחב. תראה כמה מרווח לנו פה לכל כיוון. ממש. יותר מזה, המושב האחורי, גם הוא מרווח מאוד, ולמעשה זה אחד מהמקומות ישיבה הכי מרווחים שיש בסגמנט. לשני מבוגרים יהיה ממש נק. הדבר השני, תסתכל כמה תאחסון יש כאן. המון. הדבר השלישי, יכולת העמסה, וכאן הג'אז היא עמת עמידה בסגמנט הזה. נפח תא המטען של הג'אז הוא מכובד, ויש פה גם תא נוסף לציוד. אבל להונדה יש את המג'יק סיטס, שמאפשרים לכם לקפל את המושבים האחורים ולקבל רצפת הטענה שטוחה לחלוטין להמון ציוד, או לחילופין, אם יש לכם ציוד גבוה, ניתן לקפל את הבסיס התחתון של המושב האחורי, ואז לקבל ככה גובה. והדבר הרביעי והאחרון, אבזור. כניסה והנאה ללא מפתח, חימום למושבים הקדמיים, בלם יד חשמלי, ומערכת המולטימדיה פה שהיא מחוברת לאנדרואיד אוטו באפל קארפליי, ויש לה מצלמת רוורס וחיישני חנייה. ציון. 10. לא יכול להיות. תראה, אני יכול לתת לו 9 בגלל העיצוב, אבל עזוב אותך, תראה זה תא, זה 10. אז אמרת 3 מנועים? כן. מנוע ראשון הוא מנוע בנזין בנפח 1.5 ליטר עם 98 כוח סוס, והוא למעשה משמש כגנרטור שמניע מנוע חשמלי. אוקיי. המנוע החשמלי הזה טוען סוללות שמניעות מנוע חשמלי אחר שמניע את הגלגלים הקדמיים. שזה למעשה גורם לכך שלא תסתיים אף פעם הסוללה, ותמיד האוטו הזה ייהנה ממומנט של מנוע חשמלי. לגמרי. ותיבת ההילוכים? אין כאן ממש לבת הילוכים, יש כאן הילוך אחד, כי מנוע בנזין נכנס לפעולה רק ב-80 קמ"ש, והוא הילוך שמיועד לשיות. וואלה. כן. לא פחות חשוב מזה, זו צריכת הדלק. למעשה במבחן חשבנו שמד הדלק מקולקל, כי הוא כמעט ולא זז. צריכת הדלק במבחן שלנו, שהיה מבחן מאומץ, הייתה ליטר לכל 16 קילומטר, מבחן מאומץ. בשיות, ליטר ל-20. מטורף. אוקיי, בסך הכל גם כשלוחצים על הגז, כמובן שהמנוע נכנס לפעולה, שומעים אותו. שומעים. אבל חוץ מזה, בטח במהירויות נמוכות, האוטו די שקט. ציון? 8, אבל יש כאן כוכבית גדולה מאוד לזכות החיסכון בדלק. מה מבחינת מערכות בטיחות? יש כאן כמעט את כל מערכות הבטיחות שאנחנו מכירים, למעט ניטור שטחים מתים, אבל יש כאן 10 קריות אוויר, כולל אחת שנמצאת ממש בינינו. יש פה עניין של מחיר. לגמרי, 124,000 שקלים כבר מקרב את המכונית הזאת למחירים של מכוניות קומפקטיות. נכון, אבל יש פה גם תמורה מאוד טובה לכסף. נכון, כי בסגמנט הזה היא מהחסכוניות ביותר ובטח השימושית ביותר. רוצים לקבל עוד פרטים על הונדה ג'אז או על המתחרים שלה? אין בעיה, ייכנסו לאתר אוטו, לעמוד הדגמים, ותקבלו שם את כל הפרטים. אהבתם את המבחן ואתם רוצים לצפות מבחנים נוספים? מדהים! יירשמו לערוץ אוטו ביוטיוב ותלחצו על הפעמון, בכדי שבכל פעם שנעלה סרטון חדש, נדאג לעדכן אתכם. ואתם קונים אוטו חדש ואתם רוצים להתייעץ עם מי שבאמת מבין? תתחדשו ותכנסו לאתר
דברו עם המומחים שלנו והם יענו לכם על כל השאלות.